אנחנו כל הזמן משתנים, והסביבה שלנו כל הזמן משתנה. לכן מפעם לפעם אנחנו צריכים לעשות עדכון גרסה בדפוסי המחשבה שלנו, במטרות שלנו, ברצונות ובאמונות. אנחנו ממש כמו טלפון שמעדכן גרסה כל תקופה. יוצאות אפליקציות חדשות, פיצ'רים חדשים, יש צרכים חדשים כמו לשפר את איכות המצלמה או להגדיל את הזיכרון. הטכנולוגיה כל הזמן קשובה לצרכים של המשתמש ולסביבה המתפתחת סביבנו, והיא נותנת לכך מענה. כך גם אנחנו צריכים להיות קשובים לעצמנו, לרצונות ולצרכים החדשים שמתעוררים בנו. הגרסה החדשה לא אומרת שהגרסה הישנה לא הייתה טובה. ההפך, היא הייתה מעולה. הטלפונים הניידים הראשונים שיצאו, בזמנו הם היו שיא הטכנולוגיה. חשוב לי לגעת בנקודה הזאת, כי לא פעם אני נתקלת במטופלים שמגיעים ואומרים שבתוך תהליך העדכון ובתוך תהליך השינוי, הם מרגישים מעין אשמה עצמית שמתעוררת בהם ומעלה בהם את השאלה. אם אני רוצה לשנות, מה זה אומר על הגרסה הקודמת שלי? מה, היא לא הייתה טובה? מה, הדברים שעשיתי עד עכשיו הם לא היו בסדר? כל ההחלטות וכל הבחירות וכל השינויים שיצרתי עד כה, מה, הם לא היו מספיק טובים אם אני רוצה לשנות אותם עכשיו? אז אני רוצה להרגיע. אנחנו מדהימים כמו שאנחנו בכל תקופה נתונה, ובכל זמן נתון אנחנו עושים את הבחירות הטובות ביותר שלנו ביחס למה שזמין לנו באותה נקודת זמן, כמו בטלפונים ניידים. אם לא היינו ממשיכים ומחפשים ויוצרים שינויים כל הזמן, לא היינו מגיעים להתפתחות הטכנולוגית שהיום אנחנו נמצאים בה.